רבים גם שואלים אותי לגבי ציפי או אמא, איך אני מתייחס, או איך אני עומד עם כל זה, האם אני רוצה לכתוב, האם אני רואה את עצמי ככותב. כרגע אני בעיקר מתעסק במוזיקה, בעיתונות בארץ, בישראל לפחות, אני יותר ידוע כזמר, אבל כמופיע כחלק מלהקה, ופחות כבן של ציפי. אני משתדל לא להתייחס לזה יותר מדי לציפיות. אבל כמובן ששנינו עוסקים בכתיבה. כתיבה שהיא לאו דווקא על הנייר. יותר במעברים, בדמיון, במוזיקה שהיא יכולה להופיע אז, בתוך ומחוץ לדף.